כמובן שלא באווירה הזו אני מתכוון לשלוח אתכם הביתה. ערב של שלושה נצא אל המוסר, על שדות שנתנו יבולם, על ריבון גרעינים בעשר נברך, על שבעת המינים, על חתל ופריחה לימונים, הרחוב של הסתר בגנים, על רחוב של הסתר בגנים, לבנה חלום שוב תפרום את כנפיה לאור, בתפילה של סליחה ושלום, בתפילה של סליחה ושלום. תודה רבה אנשים יקרים, אני מאחל לכם בריאות ואושר ונחת בזמן שאתם מחזירים את הכלים והולכים הביתה. תודה רבה.